להתייחס. שאלה ראשונה, שאלה מאוד יפה. שאלו, במגילה כתוב, ויאמר המלך לאסתר, עד חצי המלכות. וחז"ל אומרים שהכוונה, אל תבקשי את בית המקדש. אז שואלים, הרי באמת הרי כל התהליך היה בשביל בניין בית המקדש. כמו שדיברנו, 3 שנים אחרי תליית המן, התחילו לבנות את בית המקדש השני. אז לכאורה, ואיפה שכתוב המלך, אז החז"ל אומרים שלדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. אז איך הקדוש ברוך הוא אומר, עד חצי המלכות, רק לא בית המקדש. הפוך, כל התהליך הוא בשביל לבנות את בית המקדש. יש שתי תשובות. אולי יש יותר, יש שתי תשובות אנחנו מכירים. תשובה אחת זה שלפעמים הקדוש ברוך הוא מגביר את המניות כדי שנבקש יותר. וזה יכול להיות אפילו, יש בחינה שלכאורה, בדרכים מסוימות הקדוש ברוך הוא אפילו מטעה. לראות את הבן אדם, בוא נראה שאתה מתעקש אף על פי כן. כמו שפעם הזכרנו את זה, היה נבוכדנצר עשה פסל גדול, 60 אמה, כולו מזהב, והוא אמר לכולם משתחוות. עכשיו, חנניה, מישאל ועזריה לא ידעו מה הם באמת צריכים לעשות. מדוע? כי הפסל לא היה עבודה זרה. אם זה הפסל היה עבודה זרה, נבוכדנצר מהערמומיות שלו לא עשה שזה יהיה עבודה זרה. זה היה כמו אנדרטת כבוד למלכות שלו. ואם זה היה עבודה זרה, לא היה להם שום ספק על עבודה זרה, מוסרים את הנפש. פה השאלה היה אם מותר להם למסור את הנפש מבחינה הלכתית, וזה מה שהשם רוצה. אז כתוב במדרש שהם הלכו ליחזקאל הנביא, והם אמרו ליחזקאל הנביא, אתה הצדיק של הדור, תגיד לנו, אנחנו רוצים למסור את הנפש, אנחנו לא יודעים מאיזה. אז הקדוש ברוך, אז יחזקאל הנביא אמר להם, אני גם לא יודע, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, היה נביא. באמת עשה את מה שעשה בעניין הנבואה וההתבודדות, והוא שאל את הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תגיד להם, אני לא רוצה לא אותם ולא את המסירות נפש שלהם. אז איזה תשובה, זה לקבל כזה ביזיון. עכשיו, אני חזק את זה נביא אמת, כולם יודעים את זה. אז הם קיבלו את התשובה, שהם יצאו, הם אמרו, אף על פי כן. רוצה, לא רוצה, אנחנו מוסרים את הנפש. ואז נסע להם הנס, שזרקו אותם לכבשן אש והקדוש ברוך הוא הציל אותם. זאת אומרת, בעודך רוצה. אבל הוא כביכול יראה להם מניעה. מניעה. זה, אז תשובה אחת זה מבחינת להגביר את הכיסופים ואת הרצונות. תשובה נוספת קצת יותר בעומק הדבר, עד חצי המלכות זה הכוונה, בית המקדש הראשון כבר לא יהיה. מה הכוונה? יש בזוהר הקדוש ובכתבי רבנו אריה הקדוש כתוב שיש, כשאנחנו רוצים להגדיר על פי דרך הקבלה את מידת ההערה הרוחנית שמאירה לעולם, אנחנו אומרים שזה לפי המיקום והעלייה של המלכות. זאת אומרת, המלכות פה יכולה לעלות עד החצי, לא יותר. מה הכוונה? זה לא הכוונה שלא יהיה בית מקדש, כן יהיה בית מקדש, אבל המדרגה של בית המקדש הראשון היא לא תהיה. זה רק חצי מהמדרגה הרוחנית. וכך היה. בית המקדש השני באמת היה, זה נקרא בחצי המלכות, בחצי ההשפעה הרוחנית שהייתה בבית המקדש הראשון. זה שתי תשובות לזה. לגבי השאלה, להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.